הנה אני מספרת. הבוקר, אחרי שקמנו, אוי, כמה אני מתביישת. רוצה אלוהים שאני עומדת עם אצבע באף ומחטטת. בדיוק נכנס שוורץ בעלי, רגע לפני שהוא יוצא לעבודה. נכנס כמו רוח ורוצה לנשק. איפה? אוי, כמה שאני מתביישת. באצבע. לי לא נעים. אני לוקחת את היד מאחורי הגב, מושיטה לו יפה פה, צוואר, כתף, חזה. לא. מהחתונה רק אצבע. למה אצבע? למה אצבע? יש לו תוכניות. מה יכולתי לומר? שוורץ, בעלי, על האצבע יש שחיתות מהאף. עוד לא שנתיים מהחתונה וכבר לא יחשב לאישה לא מעודנת. לא אמרתי כלום. ושוורץ לא מרפא. אצבע, אצבע. לא נתתי. אני מחויבת? בקיצור, קורבן. כל כך עדין, כל כך רגיש. מה הפלא אחרי שמרגילים אותו שנתיים רק לטוב שבטוב? ויצא מהבית בטריקת דלת כשהוא משאיר מאחוריו את חורבן בית שוורץ. ואני מה? בכיתי? בכיתי ואכלתי את עצמי. למה זה קרה דווקא לי? לכולם יש אף. כולם מסתכלים על התקרה וחופרים. מה יכולתי לעשות? הייתי מספרת לו, אוי כמה שאני מתביישת. עוד לא שנתיים מהחתונה וכבר לא מעודנת.